سالي وقت السعر هخداش دينا عدو سالي وقت السعر هخداش كنت ما شاء مرتي متى ايفا سعر بن يهودا بايت الخداسة 256 متى سعر؟ بالساعة 7 ومتى زنيكما؟ بالساعة 9 אני רוצה להזמין את החברים שלי. דינה, בבקשה. בבקשה. תזמיני את החברים שלך. והחברים שלך יותנו פופקורן וסודה ופרס. אני אוהב פופקורן וסודה ופרס. אני רוצה פרס. איך נרשמים? הטלפון של חדסה, כן, 25, 6, כן, 0, כן, 4, כן, 8, כן, 1, כן, 3, כן, 9, כן, 7. תודה ירדן, את בא לסרט? כן, דינה, אני בא לסרט. תודה.